קצב פעימות לב מקביל את אוזני המבקרים באתר החדש של להקת טררם. לכן קצב הוא שם המשחק של הלהקה המופלאה הזאת. לרגע השקת האתר זימנו לאולפן את דורון רפאלי, מייסד הלהקה ומנהלה האומנותי. שלום לך. שלום, ערב טוב. גם אתה באולפן בתל אביב. אז מה זה טררם? מה זה טררם? טוב, אז אם באמת תרצו לדעת, תוכלו להיכנס ל-www.tarram.com. לא היית צריך לומר, אנחנו כבר מפרסמים את זה מאחר הצהריים, האתר שלכם מפורסם. כן, אז באופן כללי אנחנו, זו קבוצה של אומנים, שבעצם אומני במה, עם מופע שרץ בעולם כבר כמעט 10 שנים. טררם קיימת כ-12 שנים, ואנחנו ממשיכים להתפתח ולהופיע בכל העולם. לא הבנתי, דורון, מה זה טררם? אתה אומר מסביב, אבל אתה לא אומר בדיוק מה זה. למה טררם? כלומר, מה אתם עושים? מה? זה רקדנים, זה זמרים, זה לוליינים, מה בדיוק? זה הכל ביחד והכל מתבסס על הקצב. זאת אומרת, זה בעצם אומני במה מתופפים, רקדנים, זמרים, כולם ביחד, כל מי שכישרוני במיוחד ויש לו מה להציע שמחובר לנושא קצב יכול להיות בטררם. כמובן, הוא צריך גם, אתה יודע, ללמוד לחבר בין כל האומנויות האלה. יש מבחנים ללהקה? כמובן, יש מבחנים, והם לא קלים כל כך גם, ואנחנו באמת צריכים אנשים שהם מאוד מאוד מיוחדים, שיכולים לשלב בין רוב האומנויות, כמין סוג של אנשים רב-תחומיים כאלה. זה אנשים נדירים, ובאמת מאוד קשה למצוא אומנים כאלה מוכשרים שיכולים להתאים לקבוצה. אני רואה שגם האתר הוא אתר די נדיר, הוא מעוצב בצורה בלתי רגילה, יוצאת דופן, הכל מאוד תזזיתי, הכל מאוד שונה. אפשר לתת קרדיט ליוצר, נכון? בהחלט, בהחלט. סטודיו לעיצוב משה ליברמן, האיש והאגדה, אני יכול להגיד. באמת אתר מעוצב בצורה בלתי רגילה. מעוצב מדהים, אבל לא רק, הוא קרא אותנו. זאת אומרת, זה בן אדם עם הסטודיו שלו כמובן, יש כמה אנשים מאוד מוכשרים שעובדים איתו, הם באו לראות את המופעים, הם שמעו את המוסיקה, הוא בעצמו מוזיקאי, הוא מנגן בס, והוא בא משם, הוא בא מהקצב, הוא בא מהמוזיקה, והוא ככה חווה את זה, והתחיל לחיות את טררם עוד לפני שבכלל ככה העיצוב הראשון התחיל לבצבץ. זאת אומרת, באמת להבין את טררם זה היה ערך עליון בשבילו, ובאמת אנחנו חיפשנו המון. אז בואו נדבר קצת על מה שיש באתר. אפשר לקנות כרטיסים למופעים דרך האתר? אפשר לקנות כרטיסים למופעים דרך האתר, תלוי באולם שאיתו אנחנו יוצרים את שיתוף הפעולה באותו מופע ספציפי. זאת אומרת, לרוב המופעים זה נכון, בהחלט. יש תיאטראות שפשוט נותנים את זה למשרדי כרטיסים, ואז זה מאוד מאוד נוח. אני מבין שיש שם גם מחירת כרטיסים בחלק מן המופעים. יש כמובן אודות הלהקה, ההיסטוריה והפעילות שלה, פרסומות, מועדים של מופעים, כל מיני אירועים, יש הרבה קטעי וידאו גם. כן, האמת היא שהאתר נפתח בוידאו, זאת אומרת צריך פלאש פלייר 10 כדי בכלל להיכנס לאתר הזה, שזה בעצם משהו מאוד חדשני לנו גם, כי האתר שלנו היה HTML לאורך כל השנים, האתר הישן, שהיה גם מעוצב להפליא, אבל הרגשנו שאנחנו צריכים משהו יותר חדש, יותר תזזיתי, שפועל, שעובד, לא רק תמונה, אלא ממש וידאו, ומיד כשנכנסים לאתר יש וידאו, והוידאו מלווה את כל בכל דף שאתה מגיע יש איזה קטעי וידאו קצרצרים כאלה, שזה בעצם חדשני לגמרי. הדבר הכי מיוחד באתר שלנו כרגע זה היכולת שלנו לנהל את כל התוכן שלו. זאת אומרת, הדאטאבייס של כל האתר נמצא אצלנו, ואשתי שריל שבעצם למדה את זה ככה עם הקמת האתר והבנייה שלו שלקחה המון חודשים, כל החומרים אצלה, זאת אומרת היא יכולה בכל יום, בכל רגע נתון להחליף וידאו, להחליף תמונה, להחליף טקסט, והכל נמצא אצלנו, וזה מאוד מתאים, כי אנחנו מתחלפים, משתנים כל... כן, אתר דינמי מכל הבחינות. מכל הבחינות. דורון רפאלי, מה אני אגיד לכם? תמשיכו לעשות טררם. תודה רבה, אנחנו עושים, וגם האתר שלנו עושה טררם, גם במקביל אלינו. פרסמנו אותו בפורומים שלנו למיניהם, ובהחלט כדאי ורצוי להיכנס אליו. תודה וערב טוב לך. תודה, ערב טוב.